כבר כמעט שנה שמתחת לכל גוש דן חופרות המפלצות האלה, או כפי שהן מכונות כאן באתר הבנייה, וונדר וומן ואהובה עוזרי. כל השמות של כל מכונות TBM בכל העולם הם שמות של נשים מפורסמות וחזקות. באתרים אחרים יש את גולדה ומרגרט תאצ'ר. הדרך שעליהן לעבור עוד ארוכה וקשה, אבל את מה שהן משאירות מאחוריהן כבר אפשר להתחיל לראות בשטח. אנחנו בעומק של 12 מטרים מתחת לאדמה, וככל שאנחנו נמשיך ללכת מערבה, המנהרה הזאת תעמיק יותר. הם כבר בשלבים יחסית די מתקדמים. עכשיו, כשהכל כבר מוחשי יותר, במשטרה חושפים את התוכנית שלהם לטיפול בכל מה שקשור לרכבת הקלה. יחידה יהודית שתדע להתמודד עם האתגרים מתחת לאדמה, מגנבת תיק ועד אירועי טרור מורכבים. עד כה לא נדרשנו לזה מכיוון שלא הייתה רכבת תחתית במדינת ישראל. היום כשאנחנו חושבים על זה, אנחנו כמובן חושבים על כל תרחישי היחוס האפשריים, וזה הזמן להיערך אליהם בשלב הזה, בשלב של ההקמה שלה. 277 מטרים מפתח המנהרה מגיעים נכון לעכשיו לראש המכונה החופרת. היא אמורה לצאת מכאן בעוד בערך 11 קילומטרים, קצה המנהרה השני. אז המנהרה תושלם, ויחידת המשטרה של הרכבת הקלה תצטרך להתחיל לתת מענה לתסריטים שאליה היא נערכת. אנחנו לוקחים בחשבון את כל נושא החירום, כמו למשל אירועי טרור כאלה ואחרים מתחת לאדמה. זה לא המקום להרחיב בעניין הזה, איך אנחנו מתכוונים לעשות את זה. ובבוא היום אנחנו, אני מקווה מאוד שלא נידרש, אבל אם אנחנו נידרש, אז הפתרונות כבר נמצאים בידינו. מה זה אומר שבמקרה הצורך כוחות שלכם ידעו להיכנס לפה ולטפל באירועי טרור, חס וחלילה, אם קוראים כאלה? בוודאי. נקודה. אלא שמחוץ למנהרות מתברר שיחידת הרכבת הקלה של מחוז תל אביב כבר החלה לעבוד. הנושא העיקרי שנמצא בטיפולה כעת, מה שתושבי המרכז נתקלים בו בכל בוקר מחדש. קודם כל פקוק יהיה, אני לא אחראי על הפקקים. ברגע שיש לך פרויקט לאומי שנוסע על ציר מרכזי, שאתה לא גונב מה שנקרא נתיבים ממנו, שמאלה וימינה, ומשאיר את אותו עומסי תנועה, אז ודאי וודאי שיהיו פקקים. ומה עושים עם הקביעה המתסכלת הזאת? מציבים שוטרים, והרבה, שאמורים להקל במעט את כל העומס הזה. הדרך המהירה ביותר להגיע מפתח תקווה לתוך תל אביב זה לנסוע על הציר של עבודות הרכבת הקלה, מכיוון ששוטרים נמצאים שם ומכיוון שהתנועה זורמת. אז עוד כמה זמן יימשך הסיוט התעבורתי? נכון לעכשיו עד 2021 לפחות, אז אמור קו הרכבת הקלה הראשון להיפתח לציבור. כשיוצאים ביפו, באזור אליפלת שם, כשהמנהרה הזאת תצא אחרי 11.5 קילומטר, אנחנו את השמפניה שוברים על הקיר, משטרת ישראל ואתם. אבל בכל זאת, אנחנו ישראלים. את נתב"ג 2000 ראינו נפתח רק ב-2004, ואת הרכבת הקלה בירושלים שהחלה לנסוע בעיכוב של 5 שנים. מה יעשה את ההבדל הפעם? כנראה הפועלים הסינים, ועוד דבר אחד, האמונה. אתה יודע, בלי אמונה, לא היינו מנסחים את צ'סקה. אני רואה את האור בקצה המנהרה. אז כדאי לך גם להסתכל עליו כמוני.